שלום וברכה, מסכת בבא קמא דף כ"ב, אנחנו מתחילים בשורה החמישית מלמעלה. ציטוט מהמשנה, הכלב שנטל, ומביאה הגמרא איתמר, פתיחה למחלוקת המוראים. מה הסיבה שחייבה תורה על נזקי אש? רבי יוחנן אמר, אישו משום חציו, דהיינו. אדם השולח את הבעירה, התורה חייבה אותו על הנזק משום חציו, מפני שהוא עשה את האש, ולכן זה בדיוק כמו אדם שיורה חץ. וריש לקיש אמר, אישו משום ממונו. אדם חייב על נזקי האש, כשורו ובורו שהזיקו. ואומר רש"י שהגמרא מבינה בשלב הזה, שהנפקמינה בין רבי יוחנן וריש לקיש, זה אדם שהדליק בגחלת שאינה שייכת לו, שלפי רבי יוחנן הוא יהיה חייב. כי זה כמו אדם שירה חץ שאינו שלו, ולריש לקיש הוא יהיה פטור, כי הנזק לא נגרם על ידי ממונו. אבל תוספות במקום אומר, שלא ייתכן להסביר כפירוש רש"י, כי אם כך, אין לך מציאות של אדם שהתחייב בדלקה. כי לעולם הוא יפקיר את הגחלים וידליק קדיש של חברו. ושואלת הגמרא, ורש לקיש, מה היא טעמה שהוא לא אמר כרבי יוחנן? יענה על כך, אמר לך רש לקיש, חציו של אדם מכוחו כאזלי. הם הולכים ופועלים את הנזק מכוח האדם שירה את החץ. היי, לא מכוחו כאזיל. זה הנזק של האש שונה, שהיא מאליה הולכת ודולקת למרחוק. ומצד שני, ושואלת הגמרא, ורבי יוחנן, מה היא טעמה שהוא לא אמר כרש לקיש? יענה על כך, אמר לך רבי יוחנן, שנזק שנעשה על ידי ממונה, אית בי ממשה. יש בו ממשות, כנזק של שור וכנזק של בור. הלת בי ממשה. אבל נזק האש שונה, שהרי שלהבת היא המזקת ואין לה ממשות. ולכן בהכרח, הסיבה שחייבה התורה על נזקי אש, זה משום חיציו. ומנסה הגמרא להכריע במחלוקת האמוראים, תנן, רשנינו במשנה שלנו, הכלב שנטל חררה. ובעקבות כך הוא הדליק את הגדיש, אמרה המשנה שעל הגדיש הוא משלם חצי נזק, וכולי, ועל כך שואלת הגמרא, בישלמה נוח לי להבין למאן דאמר, שזה רבי יוחנן, שעל אישו חייבים משום חציו, אז הסיברה שאמרה המשנה שהוא משלם חצי נזק, משום חציו כלב הוא. הגחלת שהכלב העביר לגדיש נחשבת כחיצים של הכלב, ואם נכניס את זה לתבנית של נזק מוכרת, הכוונה לצרורות, שהרי זה לא נזק שנגרם על ידי הכלב באופן ישיר, ולכן משלם בעל הכלב חצי נזק, אבל אדם שהדליק יהיה חייב נזק שלם, שהרי אין דין צרורות באדם. אלא למאן דאמר שזרש לקיש שהסיבה שחייבים על אישו זה משום ממונו, מדוע אמרה המשנה שבעל הכלב צריך לשלם? היי אש לאו ממונו דבעל כלב הוא. הרי האש מגיעה מהגחלת של בעל החררה, אותה עוגה שבה הגחלת הייתה דבוקה. אז מדוע מחייבת המשנה את בעל הכלב? יענה על כך, אמר לך רש לקיש, הכה <אחה> במאי עסקינן, כאן במשנה באיזה מציאות מדובר? דעד יא דו יא, יע שזרק הכלב את הגחלת על הגדיש. ועל המציאות הזאת אמרה המשנה, דעל אחר הרע שאכל הכלב, הוא משלם נזק שלם. מדין שן, ועל המקום שנפלה הגחלת שם, הוא משלם חצי נזק. מדין צרורות שהכלב גרם להם. או אפשרות נוספת, אומר רש"י, משום שזה נזק משונה, וממילא זה תולדה של קרן. ועל הגדיש כולה הוא יהיה פטור. שהרי לפי רשלקיש, הסיבה שמחייבים על נזק אש זה משום ממונו, ואכן האש במקרה הזה היא לא ממונו. הוא מסביר רש"י שאי אפשר להרחיב את נזק הצרורות שבגינו הוא חייב לשלם על המקום שבו נחתה הגחלת, שהרי מהמקום שנחתה הגחלת ואילך, דלקה האש מאליה. והיה רשלקיש צריך להעמיד שהכלב זרק את הגחלת, כי אם הוא היה מניח את הגחלת עם החררה במקומה, אז הוא לא היה מתחייב על הנזק שנגרם באותו מקום חצי נזק, אלא נזק שלם. שהרי דרכו של הכלב, דיטול חררה עם הגחלת הדבוקה בה. ורבי יוחנן, לעומת זאת, דאמר, שאדם חייב על אישו משום חציו, הוא יעמיד את המשנה דענך אנוכי. שהכלב הניח את החררה שהגחלת דבוקה לה כדרכו, ולכן על החררה ועל מקום הגחלת הוא משלם נזק שלם, ועל הגדיש הוא משלם חצי נזק, משום שהאש היא חציו של הכלב. והוא מתחייב לשלם חצי נזק, משום שזה צרורות שנגרמו על ידי הכלב. וממשיכה הגמרא תשמע. בו שמע הוכחה שתומכת בשיטתו של רבי יוחנן מהמשנה בדף ס"ב. גמל טעון פשתן ועבר ברשות הרבים, ונכנסה פשתנו לתוך החנות, ודלקו הפשתים בנרו של החנווני. ובעקבות כך, הדליק הפשתן הבוער את הבירה, דהיינו בית גדול, הדין שבעל הגמל חייב על נזקי הבירה. אבל אם הניח החנווני נרו מבחוץ, ברשות הרבים, ובעקבות כך נדלק הפשתן והודלקה הבירה, במקרה כזה, החנווני חייב גם בנזקי הפשתן וגם בנזקי הבירה. רבי יהודה אומר, שאם מדובר בנר חנוכה, אז הדין שבעל הנר פטור, כי הרי מצווה להניחה ברשות הרבים לפרסום מניסא. עד לכאן לשון המשנה, ושואלת הגמרא, בישלמה למאן דאמר, נוח לי לשיטת מי שאומר שזה רבי יוחנן שהחיוב על אישו זה משום חציו. הסיבה שאמרה המשנה ברישא שבעל הגמל חייב משום חציו דגמל הוא שהאש שהדליקה את הבירה היא חצי הגמל וזה כמו נזק של צרורות שהבעלים חייב אלא למאן דאמר שזה ריש לקיש שהחיוב על אישו זה משום ממונו מדוע אמרה המשנה שבעל הגמל חייב? היי אש לאו ממונה דבעל גמל הוא הרי האש לא שייכת לבעל הגמל אלא שייכת לחנווני יענה על כך אמר לך ריש לקיש אך כאן במשנה במאי עסקינן באיזה מציאות מדובר, במסכסך את כל הבירה כולה. מסביר רש"י שמדובר שהגמל היה עובר בפני כל הבירה ומסכסכו. דהיינו שהאש לא התפשטה מאליה, אלא הגמל הדליק כל נקודה ונקודה בבירה. במקרה כזה, ודאי שמתחייב בעל הגמל לשלם, שהרי כל האש נחשבת כמקום הנחת גחלת. אבל במקרה שהאש הייתה הולכת מאליה, בעל הגמל יהיה פטור מלשלם. כי לשיטת רש לקיש זה לא נחשב כחציו. מקשה הגמרא אי הכי, אם כך הוא ההסבר של הרישא, אי מה סייפה, תאמר, כיצד תסביר את הסייפה של המשנה, שנאמר, אם הניע חנווני נרו מבחוץ, חנווני חייב. עד לכאן ציטוט המשנה ומקשה הגמרא, ואם מדובר במסכסכת, דהיינו שהגמל בעצלו הולך ומדליק את כל הבירה, אמי, מדוע אמרה המשנה שהחנווני חייב? הרי בעל הגמל צריך להיות חייב. מתרצת הגמרא, שבסיפה מדובר בשעמדה. מסביר רש"י שעמד הגמל במקומו, ומשם הוא סכסך את כל הבירה, מפני שהייתה חבילתו גדולה כנגד כל גודל הבירה. ואומר רש"י שהמקשן לא נתן למתרץ לסיים את דבריו, והיא מיד. הרי במקרה שעמדה וסכסכה, אז כל שכן דה חנווני יהיה פטור, ובעל הגמל הוא זה שיהיה חייב. ומסביר התוספור שלא ייתכן שהחנווני יהיה חייב בהכל, הרי גם בעל הגמל צריך להתחייב עמו, כיוון שגם הוא פושע בסכסוך הזה. שהרי היה לו למהר ולנהג את הבהמה משם כדי שהיא לא תסכסך את האש בבירה. מבאר את הדברים אמר עבון אבר מנוח דר אביקה, הכה במאי עסקינן, כאן בסעיפה של המשנה באיזה מציאות מדובר? כגון לדוגמה שעמדה הבהמה כדי להטיל ממאה, שבמקרה כזה בעל הגמל אנוס הוא בכך שהבהמה עמדה שם, כי היא לא אפשרה לו להזיז אותה. ולכן לא ניתן לשתף את בעל הגמל באחריות על הנזק של הדלקה. הפכנו דף ומסכמת הגמרא. הרישא של המשנה ששם בעל הגמל חייב זה מפני דלא ייבא אלה לאפושי בתאינה כי הוא לא היה צריך להעמיס את הגמל עד כדי כך שייכנס הפשתן לתוך החנות ובסעיפה של המשנה מדובר שהחנווני חייב מפני דלא ייבא אלה לאנוכר נרו מאבראי כי אסור היה לו להניח את נרו מבחוץ. וממשיכה הגמרא ומביאה תשמא בו שמע הוכחה כשיטת רבי יוחנן מהמשנה בדף ס"א המדליק את הגדיש והיה גדי כפות לו זאת אומרת, גדי שקשור בצמוד לגדיש, ועבד שהיה סמוך לו לגדיש, ונשרף עמו גם הגדי וגם העבד, הדין שחייב המדליק על הנזק שנגרם לגדי ועל הנזק שנגרם לגדיש. והסיבה לדבר, אומר רש"י, לפי שאין לו דין מיתה בשביל העבד, שהעבד היה לו לברוח משם. ורש"י מתכוון שלא מתקיים כאן הכלל כמלה בדירה במיני, דהיינו, העמד אותו בדבר שגדול ממנו. שזה כלל הלכתי שקובע כי כאשר מגיעים לאדם כמה עונשים על מעשה אחד, הוא מקבל רק את העונש החמור מביניהם. והיות שהמדליק לא התחייב על הריגת העבד, אז הוא לא נפטר מחיוב התשלום על הגדי והגדיש. אבל אומרת המשנה, שאם היה עבד כפות לו לגדיש וגדי סמוך לו, ונשרף עמו גם העבד וגם הגדי, הדין שהוא פטור מלשלם בין על הגדיש בין על הגדי, משום שכמלה בדירה במיני, העמד אותו בעונש החמור מבין העונשים המגיעים לו, והיות שהוא הרג את העבד, דינו שהוא נהרג, דכתיב נקום ינקם. ובסוגריים מעלה רש"י שתי שאלות על המשנה. שאלה ראשונה, מדוע הזכירה המשנה את דין הגדי? הרי מספיק היה לומר ברישה עבד הסמוך לו, ובסיפה עבד הכפות לו. ועל כך עונה רש"י, משום שהגמרא בהמשך תסביר שלשיטת רשת לקיש מדובר על גדי של אדם אחד ועל עבד של אדם אחר. שזו מציאות שלא ניתן היה להעמיד אם לא היה מוזכר הגדי, שהגדיש הוא של אדם אחד והעבד הוא של אדם אחר. כי דרך העולם שבעל הגדיש שולח את עבדו לשמור על הגדיש. שאלה שנייה שמעורר רש"י, היות שנקודת החידוש היא לגבי העבד, האם הוא היה כפות או לא, אז מדוע המשנה ברי שאמרה שהגדי כפות ובספר היא אמרה שהגדי סמוך? ועונה על כך רש"י שזה משום אסימטריה בדברי המשנה. שהיות שבסיפה, ליד העבד הכפות היה גדי סמוך, אז כך גם ברישא, ליד הגדי הכפות היה עבד סמוך. ואף על גב, שלגבי הגדי, כאשר הוא סמוך, אין לומר, כמו שאמרנו על העבד הסמוך, שהיה לו לברוח, מפני שלגדי אין בו דע. והיות שהגדי לא היה כפות והיה סמוך למקום מדלקה, המדליק היה צריך להיות חייב, לולא הכלל של לבדרה במיני. עד לכאן דברי המשנה, ושואלת הגמרא, בישלמה למאן דאמר, נוח לי להבין את דברי המשנה לשיטת מי שאומר שזה רבי יוחנן, שהחיוב על אישו זה משום חציו, אז משום הכי, אמרה המשנה בסיפא, שהמדליק פטור מלשלם על נזקי האש, משום שהאש נחשבת כחץ של המדליק, וממילא הוא נידון על הריגת העבד. אלא למאן דאמר, שזרש לקיש, שהחיוב על אישו זה משום ממונו, אמר מדוע המדליק פטור מלשלם על נזקי הגדיש והגדי. והרי במקרה המקביל, אילו קטל תורי עבדה, אם שורו של אדם שמוגדר כממונו, הורג עבד כנעני. הכה נמי דלא מחייב? האם היינו אומרים שהוא חייב על הריגת העבד ולכן הוא לא מתחייב ממון? והרי התורה אמרה, כסף שלושים שקלים ייתן לאדוניו. ובמה שונה לשיטת רישלקי שהמקרה במשנה, שהאש שמוגדרת כממונו של אדם, מחייבת אותו מיתה על הריגת העבד הכנעני, ומשום כך פוטרת אותו. מתשלום על הנזק משום קים רבא מיני. יענה yeah, על כך, אמר לך רבי שמעון בן לקיש, אכא במאי עסקינן, כאן במשנה באיזה מציאות מדובר, כשהצית המדליק את האש בגופו של העבד עצמו, שזה ודאי נחשב שהוא ממש הרג אותו, ולכן מפעילים את הכלל דקים לבדי רבא מיני. שהיות שהוא מתחייב על רציחת העבד, אז הוא נפטר מהתשלום על נזקי הממון. מקשה הגמרא, אי הכי, אם כך הוא ההסבר, אז מי למימרא? מדוע המשנה הייתה צריכה לומר את זה? איזה חידוש יש בדבר? מתרצת הגמרא, לא צריכה, לא הייתה צריכה המשנה לומר את הדין הזה, אלא כאשר מדובר בגדיד אחד ועבד אחד. שהגדי שייך לאדם אחד, והעבד שייך לאדם אחר. ובאה המשנה להשמיע לנו, שאף על גב, שחיוב המיטה לא חל על המדליק בשביל הגדי שנשרף, עדיין מפעילים את הכלל של קימלי בדירה במיני, כי חלים עליו כמה עונשים על מעשה אחד, שזה מעשה ההדלקה. והיות שהוא מקבל רק את העונש החמור מביניהם, מפסיד בעל הגדי את תשלום הנזק שנגרם לו. וממשיכה הגמרא ואומרת תשמע, בו שמע הוכחה לטובת רבי יוחנן מהמשנה שמובאת בדף נט. אדם השולח את הבעירה ביד חירש שוטה וקטן, פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמאי. <עד, <עד>, עד לכאן ציטוט המשנה ושואלת הגמרא, ויש למה למאן דאמר, דברי המשנה מסתדרים למי שאומר שזה רבי יוחנן, שהחיוב על אישו זה משום חיציו, ולכן אמרה המשנה שהוא פטור מדיני אדם, משום שהאש חיציו דחירשו. שהרי השריפה התפשטה בעקבות זה שהחירש החזיק אותה. ובסוגריים נזכיר שכאשר המשנה מדברת על חירש, היא מדברת על חירש שאינו מדבר ואינו שומע. זאת אומרת, אין לו תקשורת עם הסביבה, מה שבהכרח אומר שאין בו דעת, ולכן הוא נחשב כמו שוטה וקטן. סגור סוגריים. אלא למאן דאמר שזרש לקיש, שהחיוב על אישו זה משום ממונו. אילו מסר אדם את שורו לחירש שוטה וקטן, החנמי. האם גם במקרה כזה נאמר דלא מחייב? והלא המשנה בדף י' אומרת שיש חומר שקיים בשור מבאש, שאם מסרו את השור לחירש הוא חייב. דוחה הגמרא, האיתמר עלה, הרי כבר נאמר ההסבר הבא על המשנה, שאמר יש לקיש משמד החזקיה לא שנו במשנה. שהשולח את הבעירה ביד חירש שוטה וקטן הוא פטור מדיני אדם, אלא כשמסר לו גחלת, שהיא לא יכולה לגרום לשריפה, וליבה אותה החירש, ועל ידי כך נגרמה השריפה, וזה לא דומה למסירת שור לחרש שוטה וקטן, מפני ששור מזומן להזיק. מה שאין כן הגחלת שנמסרה לחרש, על ידי ליבוי הגחלת, החרש גרם להזק. אבל במקרה שהוא מסר לו שלהבת לחרש, אז הוא כן יהיה חייב, מה היא טעמה? מפני שבר היא הזקה, בשלהבת קיימת אש בפועל, כך שמזומן ההזקה, והיא נחשבת כשור שמסר אותו האדם לחירש... שהוא חייב על היזכו. ורבי יוחנן, לעומת זאת, אמר שאפילו אם הוא מסר שלהבת לחירש, הוא יהיה פטור, משום שכסבה רבי יוחנן, שהצוותא דחירש כהגרים, שהאחיזה של החירש בשלהבת, דהיינו ההתעסקות שלו בגחלת, היא זו שגרמה את השריפה, ולכן זה נחשב לחיציו של החירש, ולא לחיציו של מוסר השלהבת. וסובר רבי יוחנן, שלא מחייב מוסר השלהבת לחירש, עד דמסר לי. עד שהוא ייתן לו את כל החומרים שבאמצעותם יכול החירש לבצע את הדלקה, שזה גב זסילתא ושרגא. עצים קטנים, דקים ויבשים, ביחד עם נר דולק, שבאופן הזה, ודאי שמוסר הדברים פושע הוא, ולכן הוא יתחייב על תשלום נזקי השרפה. וביחס למחתוקתם של רבי יוחנן ורש לקיש, אמר רבא, קרא ומתניתא, גם מפסוק וגם מברייתא, מסיילה, יש סיוע לרבי יוחנן, ומפרט רבא, קרא דכתיב. מהפסוק שכתוב נקרא בפנים, כי תצא אש ומצא קוצים ונאכל גדיש או הקמה או השדה, שלם ישלם המבעיר את הבעירה. ומדייק רבה מלשון הפסוק. כתוב כי תצא אש, זאת אומרת שהאש תצא מעצמה. כך שלא ניתן להעמיד את הפסוק שמדובר שהמדליק הדליק בעצמו את גדישו של חברו, אלא שהוא הדליק את האש בתוך שלו, והאש הלכה מעצמה. ולמרות זאת קרא לו הפסוק המבעיר את הבעירה, כאילו הוא הדליק בעצמו את הגדיש. ומכאן שמע מנה כדעת רבי יוחנן, שאישו משום חציו. שלמרות שהאדם הדליק את האש בתוך שלו, והאש הלכה מעצמה, הגדירה התורה את השרפה, ככוחו הישיר של המבעיר. עד לכאן ההוכחה מהפסוק, וההוכחה מתניתה מאברייתא דתניא, שאומרת אברייתא, פתח הכתוב, הפכנו דף, בנזקי ממונו, שהרי כתוב, כי תצא אש, דמשמע, כאילו האש יצאה מעצמה, והתורה לא מייחסת את האש למדליק. וסיים הפסוק בנזקי גופו. שציינה התורה בהמשך הפסוק, שהנזקים נעשו על ידי מבעיר האש. וזה כדי לומר לך, שלמרות שאש מתפשטת מכוח עצמה, כפי שמשמע מתחילת הפסוק, היא נחשבת ככוחו של המדליק, כפי שמשמע מהמשך הפסוק, מה שאומר שעל אישו חייבים משום חצב עד לכאן דף כ"ב.